קצב הנדבקים בקורונה בקרב תלמידים במוסדות החינוך ממשיך לעלות. היום נוספו לרשימת החולים שני תלמידים מבית הספר היסודי צופית שבמועצה האזורית דרום השרון, שנמצאו חיוביים לקורונה. שני בניי נמצאים בשתי הכיתות המדוברות. יש קושי. הפחדים מזדחלים פנימה. ברמה האישית הייתי מעדיפה שזה לא ידפוק בדלת הבית שלי. מדובר בשני אחים בכיתות ב' וד' שנדבקו מאביהם בשבוע שעבר. האב רופא במקצועו, גילה ביום חמישי שעבר כי הוא נושא את הנגיף, וביום ראשון כבר לא שלח את ילדיו לבית הספר. אתמול, בלילה, הגיעה התשובה כי ילדיו נדבקו גם כן. היום היה יום שבו עוד כנראה הייתה חוסר ודאות והורים חששו לשלוח את הילדים, אז הגיעו מעט מאוד ילדים היום לבית הספר. מדובר כרגע כ-100 ילדים ואנשי צוות, שתי הכיתות של הילדים וילדים נוספים שהיו איתם בהסעה לבית הספר. מרגע הגילוי נכנסה לתמונה ראשת המועצה, שפעלה לקיום בדיקות עבור כל המבודדים. תחילה במשרד הבריאות, סירבו לקיים את הבדיקות. שוחחתי עם רופאת המחוז וביקשתי שכל מי שייכנס לבידוד ייבדק. אז התשובה הראשונה הייתה שזה בעייתי, זה לא נהוג, כי בדרך כלל מי שנכנס לבידוד ואין לו סימפטומים, אז אין סיבה ואין הצדקה. בבוקר סורבנו, אבל שעה לאחר מכן, לאחר שפניתי שוב לרופאת המחוז, קיבלנו תשובה חיובית שיאפשרו בדיקה של כל אנשי הצוות וכל התלמידים שיצאו לבידוד. רק אתמול דיווחנו על 10 ילדים וצוותי הוראה שנדבקו בנגיף, ובעקבותיהם נסגרו סך הכל 9 בתי ספר וגנים. היום כרבע מבית הספר בצופית נכנס לבידוד, שם מקווים לחזור לשגרה ב-4 ביוני, אז צפויה תקופת הבידוד להסתיים. יש חשש, אני חושבת שאחת הבקשות באמת לבצע את הבדיקות, היא באמת לנסות ולראות מה קורה עם הילדים אחרים. עם יד על הלב, אני לא רוצה לחשוב על הסנריו הזה. צריך להמשיך לשמור ולהקפיד על כל הכללים, כי הקורונה עדיין כאן.